It is going to be a disaster for Russia if they further invade Ukraine. הדברים של הנשיא ביידן אמש בבית הלבן על רקע המשבר באוקראינה אומנם נשמעו חריפים ותקיפים, אך בצמרת הממשל בקייב התרעמו בעקבות המסר הזה. I think what you're going to see is that Russia will be held accountable if it invades, and it depends on what it does. It's one thing if it's a minor incursion and then we end up having a fight about what to do and not do, etc. חרף העברה שמיער לשחרר הלילה הבית הלבן, ובה נכתב כי אמריקה תתייחס גם לצעד מינורי של הרוסים כאל פלישה, נשיא אוקראינה ולודימיר זלנסקי צייץ היום בטוויטר כי אין פלישות קטנות ואין אומות קטנות, כפי שאין נפגעים קטנים ואין אבל קטן על אובדנם של יקירים. I've been absolutely clear with President Putin. He has no misunderstanding. If any assembled Russian units move across the Ukrainian border, that is an invasion. שר החוץ האמריקני אנטוני בלינקן ממשיך במסע הדילוגים שלו באירופה, ובצהריים, יממה לפני המפגש עם עמיתו הרוסי סרגי לברוב בז'נבה, נפגש בברלין עם שרי החוץ של גרמניה, בריטניה וצרפת, בניסיון לרתום אותם להרגעת המתיחות מול מוסקבה. Jede weitere aggressive Haltung, jede weitere Aggressivität würde gravierende Konsequenzen nach sich ziehen. הרוסים ממשיכים להכיש כי בכוונתם לפלוש לאוקראינה. Мы убеждены, что целью этой кампании является создание информационного прикрытия для подготовки их собственных масштабных провокаций, в том числе военного характера. אך תמונות לוויין שצולמו בימים האחרונים בגבול בין שתי המדינות מציגות היערכות אדירה של מאות טנקים, משאיות ומשוריינים קרביים. My guess is he will move in. He has to do something. ובתוך כל המלל הזה, אפשר לפעמים לשכוח שבתווך עומדים מיליוני אזרחים, תושבי מזרח אוקראינה, שמנסים להמשיך כרגיל חרף המתח הגדול ואי הוודאות שמרחפת מעליהם כל הזמן. Как тонуть? Человек не может жить все время в таком напряжении, и как-то привыкаешь. А тем более сейчас вот опять пошел как новый виток на усиление войны. И как-то, ну, очень страшно, конечно. Зберігати спокій. Холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. אבל הכדור לא נמצא בידיים של זלנסקי. נראה שבשלב הזה רק אדם אחד יכול לחזות מה צופן העתיד הקרוב לאוקראינה. אזעקות נשמעו היום בעיר דונייצק שמצויה בשליטת המורדים הפרו-רוסים במזרח אוקראינה. לטענתם, טענה שלא זכתה לכל אישוש, הם מותקפים בידי צבא אוקראינה ופותחים כעת במבצע פינוי המוני של אזרחים. договоренности с руководством Российской Федерации в Ростовской области готовы места приема и размещения наших граждан. Эвакуированные будут обеспечены всем необходимым для быстрого перехода на пунктах пропуска созданы все условия. הערב טענו השלטונות בדונייצקי מכונית תופת התפוצצה בסמוך למבנה הממשל בעיר. איש לא נפגע. ברשתות התקשורת הרוסיות פורסמו תמונות של תורים בתחנות דלק לכאורה לקראת עזיבת תושבים את המחוז. בצד האוקראיני טוענים כי אין בכוונתם לתקוף, ונשיא רוסיה פוטין, שנפגש היום בקרמלין עם עמיתו ובן בריתו הבלרוסי אלכסנדר לוקשנקו, קרא לקייב לפתוח במסע ומתן עם הבדלנים. не исполняет минских соглашений и в частности категорически отказывается от прямого диалога с Донецком и Луганском, саботирует по сути выполнение договоренности по внесению изменений в конституцию, особому статусу Донбасса, местным выборам и по амнистии, по всем ключевым вопросам Минских соглашений. חרף הניסיונות של אוקראינה להנמיך את הלהבות. Мы у жодному разі не применшуємо загрозу, але ймовірність масштабної ескалації досить оцінюємо як невисоку по відношенню до вторгнення в Україну в цілому. הנציג האמריקני לארגון לביטחון ושיתוף פעולה באירופה אמר היום כי הרוסים מחזיקים עד 190 אלף חיילים לאורך הגבול, מספר גבוה משמעותית בהשוואה להערכות הקודמות. We remain, of course, open to and desirous of diplomacy as it relates to the dialogue and the discussions we have had with Russia. But we are also committed, if Russia takes aggressive action, to ensuring there will be severe consequences in terms of the economic sanctions we have discussed.
בקרמלין ממשיכים להרחיש כי בכוונתם לפלוש לאוקראינה, אך העובדה שמחר צפויה רוסיה לפתוח בתרגיל שיכלול ניסוי בטילי שיוט ובטילים בליסטיים, לא תורמת להרגעת המתיחות. בשתי היממות האחרונות מאשימים הרוסים והאוקראינים אלה את אלה בהפגזות של אזורים אזרחיים בקו החיכוך במזרח אוקראינה. השבועות האחרונים העריכו במערב לא פעם כי מוסקבה עשויה להצדיק פלישה לאוקראינה בטענה כי האוכלוסייה הרוסית שחיה במחוזות הבדלניים מצויה בסיכון. לפי שעה מוקד העניינים נמצא ללא ספק בדונייצק ובלוגנסק. Руководство Соединенных Штатов в целом настроено иметь с нами определенные отношения, но по тем вопросам, которые представляют интерес для самих Соединенных Штатов. לא בכל יום מגיב ולדימיר פוטין למתקפות עליו, ודאי לא לפני המצלמות, אבל היום הוא לא יכול היה לשתוק. Мы действительно, как он сказал, мы с ним лично знакомы. И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему: будьте здоровы. Я желаю ему здоровья. Говорю это без иронии, без шуток. לאורך דבריו שבאו בתגובה למתקפה החריגה של נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן אתמול, You know Vladimir Putin, you think he's a killer? I do. השתמש הנשיא הרוסי במילים ובשפת גוף שמשדרות ביטחון ונחישות. В детстве мы во дворе, когда спорили друг с другом, мы говорили так: кто как обзывается, тот так и называется. И это не случайно, это не просто детская поговорочка и шутка. הוא טען שאמריקה נבנתה תוך השמדה של ילידים, שגם היום פותרים האמריקנים בעיות באמצעות השמדה ודיכוי, ובחר גם לנתח את אישיותו של ביידן. סמיסל, очень глубокий в этом, психологически. Мы всегда в другом человеке видим свои собственные качества и думаем, что он такой же, как и мы. И из этого исходя оцениваем его действия и даем оценку вообще. בערב השתתף פוטין יחד עם עשרות אלפים בטקס במוסקבה לציון 7 שנים לסיפוח האי קרים. שם בחר לשלוח לביידן מסר פייסני. хочу предложить президенту Байдену продолжить наши дискуссии, но при условии, что мы это сделаем фактически в прямом эфире, что называется, онлайн, но без всяких задержек, а прямо. בסביבתו של פוטין זועמים על נשיא ארצות הברית, דורשים התנצלות ועומדים מאחורי ההחלטה החריגה של מוסקבה להחזיר את השגריר מוושינגטון. Не хочется опускаться до уровня этой дискуссии, но ощущение такое, что Байден сошел с ума. Это агония, это осознание бессилия перед стремительным ростом и усилением нашей страны. Our administration is going to take a different approach in our relationship to Russia than the prior administration. בוושינגטון ממשיכים לגבש את העיצומים שהם צפויים להטיל על הרוסים בעקבות הניסיון של מוסקבה לטענתם להשפיע על תוצאות הבחירות לנשיאות. אך לפוטין חשוב היה להבהיר כי מעתה רוסיה היא שתקבע את טיב היחסים. Им придется с этим считаться, несмотря на все попытки остановить наше развитие. Несмотря на санкции, оскорбления. Им придется с этим считаться. אין ספק שכניסתו של ג'ו ביידן לבית הלבן היא נקודת מפנה ביחסי רוסיה-ארצות הברית. השאלה המרכזית היא, האם האינטרסים המשותפים יביאו בסופו של דבר להנמכת הלהבות? שלום לכם עם ישראל, מדבר הרב יוסף וקסמן. באתי לדבר על הנושא הבוער שכל הרבנים מדברים עליו, אם זה על הנושא של המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, שהרב גרוסמן מדבר עליו, שנביא דבריו עוד מעט, והרב גוטליב, הרב מנשה אמון, נביא דבריהם עוד מעט, שהם מביאים את דברי הגאון מווילנה, שברגע שרוסיה תפלוש לאוקראינה, ועצם זה שהיא תעמיד חיילים מסביב לאוקראינה, וכבר עכשיו אנחנו נראה עוד מעט, שהם העמידו 190 אלף חיילים מסביב לאוקראינה, אז הגאון מווילנה אומר, כשיקרה כזה מצב, תלבישו בגדי שבת, תהיו מוכנים לגאולה. עכשיו, כשהגאון מווילנה אומר תלבישו בגדי שבת,
הוא לא מתכוון, תלבישו אפילו חליפה ב-5,000 שקל או בגד של אישה של ב-20,000 שקל, זה לא משנה מה. הוא מדבר שגם הגברים וגם הנשים יתלבשו במצוות, תהיו מוכנים. אנחנו בסוף הסרטון נביא 20 מצוות ששייכות גם לגברים וגם לנשים, בחסד השם, שסיכמתי מתוך ספר החינוך, התלמיד של הרמב״ם, הכל על פי הרמב״ם, 20 מצוות בסיסיות, כדי באמת שהמשיח שקרוב ממש להגיע, עניין של שבועות, אולי כבר בניסן הזה אנחנו נזכה, אז אני סיכמתי 20 מצוות, ממש סרטון קצר, גם לגברים, גם לנשים, שבאמת להתלבש במצוות האלה, כדי שנוכל לקבל את המשיח, ושהמשיח יעריץ אותנו. להיות לבושים, להגיע מוכנים. זה נקרא מה שהגאון מבין לאמר, שרוסיה תבוא לאוקראינה, תפלוש לאוקראינה, אז תלבישו בגדי שבת. תלבישו בגדים של מצוות, ותהיו מוכנים. וזה בהמשך הסרטון, אנחנו נביא 20 מצוות להתלבש בהם, של על פי ספר החינוך, הכל מצוות מדאורייתא, מצוות בסיסיות, וככה באמת רק ככה אפשר לקבל את המשיח, על ידי שאנחנו נהיה לבושים שהמשיח יעריץ אותנו, יכבד אותנו, ושלא נבוא למשיח כמו לא לבושים. זאת אומרת, הגאון מבין אומר, תבואו לבושים, תביאו בגדים, שהמשיח לא יתפוס אותנו ערומים ממצוות, ונהיה מלאים בושה חס ושלום. אז זה מה שהגאון מבין אומר, שרוסיה תפלוש לאוקראינה, תתלבשו במצוות, תשימו בגדי שבת. עכשיו, יש פה משהו שמאוד מאוד חשוב לדבר עליו. כל הנבואות מהגאון מווילנה, מאוד רבנים, מהדמורים, שאנחנו נביא אותם בהמשך, אמרנו, מהרב גרוסמן, מהרב גוטליב, מהרב מנשה אמון, שהתנבאו שכשרוסיה תפלוש אוקראינה, באמת, להתכונן לגאולה, אז אנחנו רוצים לשאול שאלה כזאת. בתשע שנים האחרונות היו הרבה סכסוכים בין רוסיה לאוקראינה. וגם עכשיו שרוסיה מעמידה 190 אלף חיילים מסביב לאוקראינה, מי אמר שעכשיו מתקיימים דברי הגאון מווילנה? קורה איזשהו מלחמה בין רוסיה לאוקראינה? קורה איזשהו משהו? מי אמר שזה עכשיו הזמן של המשיח? יכול להיות שעכשיו קורה משהו, וזו שאלה מאוד קשה. ועוד 20 שנה יקרה עוד פעם את אותו דבר, מה שהגאון מווילנה והרבנים והאדמו"רים אמרו, ואז יבוא המשיח. מי אמר שזה עכשיו? מי אמר שעכשיו זה מה שקורה? על זה אנחנו רוצים לדבר בחסד השם. אז תקשיבו, מה שקרה לי איתי לפני חודשיים וחצי. אגב, אני לא ידעתי על דברי הגאון מווילנה, רק ממש ביום חמישי האחרון, ה-17/2/2022. עכשיו ככה, אני לפני חודשיים וחצי, זה דברים שיוכיחו לכם שבאמת מה שקורה עכשיו בין רוסיה לאוקראינה וההתערבות של ארצות הברית בעניין, זה באמת זמן שביאת המשיח, בחסד השם. ככה, אני לפני חודשיים וחצי, אני כבר 11 שנים מניח תפילין. קורא את כל פרשת קריאת שמע, שמע ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד, ופרשת ואהבת את השם אלוקיך, את כל פרשת קריאת שמע, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי. עכשיו, לפני חודשיים וחצי, קרה לי סיפור ממש מרגש, מזעזע, סיפור. תקשיבו לסיפור. אני, באותו יום, אני קמתי מאוחר, התפללתי בבית, התחלתי לקרוא קריאת שמע. אני יודע את קריאת שמע בעל פה. 11 שנה אני מניח תפילין. אני מתחיל לקרוא קריאת שמע, ואהבת את השם אלוקיך והכל. אני מגיע לבחרה אף השם בכם, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. עכשיו, ההמשך הוא, והאדמה לא תיתן את יבולה.
אז אני מתחיל פעם ראשונה, וחרה אף השם ועצר, ואחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. ואני מנסה להמשיך, ואני חוזר עוד פעם, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. פעם שנייה, אחרי זה פעם שלישית, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. אני נעצר לרגע, אני אומר, מה קורה פה? בחיים לא קרה לי כזה דבר. ואני יודע הכל בעל פה, ואת כל הקריאת שמה, ואני מנסה להמשיך ואדמה תיתן. ופתאום, ממש נכנסתי לתוך הפה, כמו מלאך שמכניס לי לתוך הפה, עוד פעם, פעם רביעית וחמישית, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. ורק אז המשכתי ואדמה לא תיתן לי תבולה. ואת כל עד סוף קריאת שמה. מיד שסיימתי את קריאת שמה, אני פותח את, אני יודע, למדתי נביא ישעיה, שם כתוב על הנבואות. אמרתי, אם השם, אם הקדוש ברוך הוא, חמש פעמים אומר לי, וחרה אף השם בכם, אמרתי, קודם כל, אולי זה חרון אף על עם ישראל. מה השם רוצה ממני? מיד. מדובר ב-10-15 שניות, אחרי שאני מניח תפילין. מיד אבל. אני פותח את ישעיה. קודם כל אני פותח בישעיה פרק א', שכתוב שהקדוש ברוך הוא מדבר על עם ישראל, ידיכם עלו דם והכל, לא כתוב חרון אף. פרק נ"ט בישעיה כתוב ותהי האמת נהדרת, וירא השם כי אין איש, וירא בעיני השם. זה עשה רע בעיני השם, לא כתוב חרון אף. טוב. אני רואה שאין תשובה למה שקרה פה, למה שנתקעתי חמש פעמים בבחרה אף השם בכם. אני אומר לקדוש ברוך הוא באותו שנייה, קדוש ברוך הוא, אתה עכשיו אמרת לי חמש פעמים בבחרה אף השם בכם, הכנסת לי את זה לתוך הפה, אתה רוצה להגיד לי פה משהו. עכשיו, איפה שאני פותח את נביא ישעיה, זה שם המקום שהתשובה. עכשיו זה תנ"ך שלם. איפה שנפתח לי, שם התשובה. אחרי 15 שניות מאז שאני מסיים את קריאת שמה, נפתח לי בישעיה פרק למד, בפסוק כפוו. פרק למד, פסוק כפוו. שם כתוב, והיה אור הלבנה כאור החמה, זה על הגאולה, ואור החמה יהיה כשבעתיים כאור שבעת הימים, ביום חבוש השם את שבר עמו, בגאולה, ומחץ מכתו הרפה. הנה שם השם בא ממרחק, בוער אפו, וכובד מסעה, שפתיו מלאו זעם, ולשונו כאש אוכלת, ורוחו כנחל שוטף עד צוואר יחצה לענפת גויים. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא ממש, יש לו חרון נף על הגויים, לענפת גויים כמו נפה, לנפות איזה גויים מגיע להם להרג ואיזה גויים לא. כמו מלשון נפה, בנפת שר, ורסן מטה על לחיי עמים, שעמד במסדור, הכוונה היא לתת מכה על הלחי של העמים. ואז יבוא הגאולה מיד אחרי זה, השיר יהיה לכם כדי להתקדש חג, ושמחת לבב, כהולך בחליל, לבוא בהר השם אל צור ישראל. שמיד אחרי שהשם יכה בגויים, אז יהיה כמו חג כל הגאולה. ואנחנו נהיה שמחים כמו אחד שמחלל בחליל והוא מבסוט. עכשיו תקשיבו את הפסוק הזה. פרק למד, פסוק למד. פה מיד קיבלתי את התשובה תוך 15 שניות. תוך 15 שניות מאז שאני מסיים את קריאת שמה. אחרי שביקשתי מהקדוש ברוך הוא שיפתח לי במקום. וישמיע השם את עוד קולו ונחת זרועו יראה בזעף אף ולהב אש. אוכלה, נפץ וזרם ואבן ברד. כתוב פה שהקדוש ברוך הוא ישמיע את עוד קולו ונחת זרועו יראה בזעף אף ולהב אש אוכלה, נפץ וזרם ואבן ברד. הכל מדובר על הגויים, כמו שכתוב קודם, שהקדוש ברוך הוא יהרוג את כל הגויים, לא את כולם, את הגויים שמגיע להם על מה שהם עשו לעם ישראל, באש אוכלה ונפץ וזרם ואבן ברד. ובהמשך ממש בפרק למד פסוק A כתוב שכציפורים מפות כן יגן השם צבקות על ירושלים, גנון ויציב פסוח וימליט. קודם כל
כשאנשים מגדירים את רוסיה ואוקראינה כגוג ומגוג, לא צריך לפחד מזה, כי כתוב מפורש בנביא ישעיה, פרק למד, שהכל מדובר על זה שהגויים הקדישו את השאה על השנאה שלהם על עם ישראל, על כל האינקוויזיציה והשואה ועל כל המאורעות שקרו למשך כל השנים. הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא כבר רוצה להחזיר להם, למי שלחלקם, להרוג אותם ולהוריד אליהם ברד ואש וגופרית. אבל עם ישראל, כתוב מפורש, כציפורים עפות כן יגן השם צבקות על ירושלים על כל עם ישראל. וכל עם ישראל יגאלו, כולל כל תל אביב, כתוב ועמך כולם צדיקים. וגם זה כל תל אביב יגאלו, כי ארוחיים הקדוש מסביר שמה שיש בתל אביב שער הנון של התומה, זה כי עם ישראל, זה ארוחיים ידוע, עם ישראל במצרים ירדו לממתת שערי תומה. ואחרי זה במתן תורה הם קיבלו ממתת שערי קדושה. כי זה לעומת זה ברא אלוקים. אבל עכשיו לפני הגאולה, חייבים עם ישראל לרדת לנון שערי תומה, שזה מה שקורה היום בתל אביב, בעוד מקומות בארץ, באילת. הם חייבים, זה נשמות קדושות, אבל הם מוציאים את הניצוצות מתוך שער הנון של התומה, על ידי אמונה, על ידי איזשהו חסד. יש להם, אפילו שהם בתוך השער הנון של התומה, תמיד יש להם ניצוצות שהם מוציאים של קדושה בתוך שער הנון, כדי שנזכה לשער הנון של הקדושה של התגלות המשיח. כמובן מדובר על משיח בן יוסף קודם, כמו שמובר ביחזקאל, שהמלבי מסביר, יש קודם כל משיח בן יוסף, אחרי זה משיח בן דוד. עכשיו, לכן, וכתוב, ועמך כולם צדיקים, כל עם ישראל יגאלו, אין מישהו אחד שלא יגאל. כי זה כתוב גם בנביא ישעיה, פרק נ"ט, שהקדוש ברוך הוא יביא את הגויים, יבוא כנער צר, מי שצר את עם ישראל, ובא לציון גואל, ולשווה פשע ויעקב. שכל עם ישראל יעשו תשובה, ועמד במסביר, מהעירה מהגויים, וגם מזה שיראו איך שהקדוש ברוך הוא הורג את הגויים, זה יחזיר את כל עם ישראל בתשובה. כי אין ישראל נגלים אליו בתשובה. עכשיו, איפה התשובה לבחרה אף השם, על מה זה הולך בחרה אף השם שהשם הראה לי חמש פעמים? אז הנה, אז אמרנו בפרק למד, בפרק למד, בפסוק למד, וישמיע השם את עוד קולו ונחת זרוע ירא בזעפף. זעף זה חרון, מילה נרדפת לחרון זה זעף. כתוב מפורש שהשם ירא על הגויים, וישמיע השם, היה צריך להיות כתוב אלוקים מידת הדין, כתוב השם. זאת אומרת, כתוב, ונחת זרוע ירא בזעף אף השם, וחרה אף השם, זעף אף השם, מילה במילה. זאת אומרת, שחזרתי על עצמי חמש פעמים, השם הכניס לי לתוך הפה, וחרה אף השם, וביקשתי מהשם שיפתח לי מה הכוונה, על מי אחרון, השם פתח לי את אותם מילים, בזעף אף השם. בחרון אף השם, על הגויים כבר יש חרון אף, עכשיו תקראו לזה רוח הקודש, תקראו לזה איך שאתם רוצים. לכן אנחנו יודעים בבירור שמה שקורה עכשיו בין רוסיה לאוקראינה ודברי הגאון מווילנה להלביש בגדי שבת, זה אני קיבלתי מהקדוש ברוך הוא בחסד השם. כמובן שעברתי הרבה איסורים וקיבלתי אותם באהבה כדי לזכות להתעסק בקדושה, באמונה וביטחון ואהבת השם ויראת שמיים, יראת הרוממות וללכת בדרכי השם. השם זיכה אותי שהשם פשוט דיבר איתי חמש פעמים וחרה אף השם בכם, וביקשתי מהשם, השם תראה לי מה אתה מתכוון, על מי יש לך חרון אף. השם הראה לי ישעיה פרק למד, פסוק למד, וישמיע השם את עוד קולו ונחת זרועו ירא בזעפה ולהבש על הגויים, לנפץ וזרם ואבן ברד, כתוב מפורש את המילים של חרה אף השם, בזעף אף השם, וחרה אף השם, זעף זה חרון, אותו מילים, וחרה אף השם וזעף אף השם. אני הייתי בהלם, אני לא ידעתי, אז אני ידעתי לפני חודשיים וחצי שיש חרון אף על הגויים, אבל לא ידעתי על דברי הגאון מווילנה, זה ידעתי ביום חמישי האחרון, ב-17 לשני, 2022. פתאום אני רואה בחדשות, בהכל,
ברשתות באינטרנט, ואני רואה שדברי הגאון מבינה, אני לא ידעתי מזה. ובאמת לפני חודשיים התחיל כבר הסכסוך בין רוסיה לאוקראינה, אז שתדעו שכל מה שהגאון מבינה אומר, וכל מה שהרב גרוסמן מביא בשם אדמור לגבי המלחמה בין ארצות הברית לרוסיה, וכבר ארצות הברית שלחה כוחות עכשיו, גם את זה נראה, הם שלחו כוחות לאזור אוקראינה. יש סכסוך עכשיו בין ארצות הברית לרוסיה, כמו שהרב גרוסמן מסביר, והרב של מגדל העמק, ומה שהרב גוטליב מביא, ומה שהרב מנשה אמון מביא. אז כל הדברים האלה של מהגאון מווילנה ומהדמורים ורבנים, כל הנבואות, זה עכשיו. עכשיו הגאולה באה. מה שנשאר לנו זה להתלבש, כמו שהגאון מווילנה אומר, להתלבש בבגדי שבת. להתלבש ב-20 מצוות קיומיות מידיות כל הזמן, לעשות תשובה. אין עוד זמן. זהו. המשיח מגיע, צריכים להיות מוכנים. צריכים לעשות תשובה על כל מה שעשינו, אפילו ערעור תשובה. חייבים להיות מוכנים לגאולה. אז אני גם, יש שיר שבחסד השם עשיתי, נשים לכם את זה גם בסרטון, בעברית, ספרדית ואנגלית, לא שאני דובר את כל השפות, אשתי דוברת ספרדית ומישהו, שכן שלי תרגם לי לאנגלית, שיר על הגאולה, על שהמלך רוצה לבוא להופיע בעולם, שיר מחזק ממש, המלך רוצה לבוא להופיע, זה גם נוסף לכם בסוף הסרטון, פשוט להתכונן למלך. ואיך מתכוננים? רק עם 20 עם המצוות האלה, בין גברים, בין נשים, לעשות תשובה, תהיו מוכנים. תהיו, איך הגאון מווילנה אומר? תלבישו בגדי שבת. שלא תבואו ערומים לפני המשיח, והמשיח יסתכל עליכם, איפה אתם? לא ראיתם את הקורונה? לא ראיתם את מלחמה בין רוסיה לאוקראינה? מה אתם ככה, שהמשיח יעריץ אתכם? ואני אומר לכם, כל אחד שיצפה בסרטון של ה-20 מצוות וינסה להתחיל לקיים אותם ויעשה תשובה כמו שצריך, שם הסבר על הכל, המשיח יעריץ אותו, הוא יהיה קרוב בין גברים ונשים, הוא יהיה קרוב מסביב למשיח, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא דורש, פשוט תקיימו את המצוות, זה הכל. אז אנחנו נפגש בגאולה ממש בקרוב. כל הדברים של הגאון מווילנה ושל כל האדמו"רים והרבנים, זה מדובר על עכשיו, הפלישה לרוסיה, לאוקראינה. מה שארצות הברית עכשיו מתערבת נגד, יש עימות ארצות הברית ורוסיה, שארצות הברית כבר שלחו כוחות מסביב לאוקראינה כדי להילחם ברוסיה. זה מדובר על עכשיו. זה לא משהו שיקרה בעוד 20 שנה. זה מדובר על עכשיו. אני קיבלתי את זה, וחרף השם בכם, וחרף השם, זה חרון אף על הגויים. יש חרון אף על הגויים. עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה להניש את הגויים. עם ישראל ינצל, כציפורים עפות, כן יגן השם צבקות על ירושלים. ועל הגויים, אמרנו, וישמיע השם את עוד קולו ונחת זרוע ירא בזה עפה ולהב אש, אוכלה ונפץ וזרם ואבן ברד. פסוק קודם כתוב, ישעיה פרק למד, פסוק למד, כתוב שהכל מדובר על הגויים, ורוחו כנחל שוטף הצוואר יחצה לענפה גויים, לנפות איזה גויים מגיע אליהם עונש ולא, ורסן מטה על חיי ימים, על הגויים, הכל זה חרון אף על הגויים. והשם אמר לי, נתקל, השם הכניס לי בפה, וחרה אף השם, על מי החרון אף? בזף אף השם על הגויים, אותו מילים, ממש, וביקשתי מהקדוש ברוך הוא, תראה לי על מה מדובר, תוך 10 שניות. עכשיו, מה שקרה לי, אם וחרה אף השם בכם, אני נשבע לכם לצורך, נשבע לכם שזה מה שקרה לי. אני נשבע בשבועה חמורה, לצורך, אסור לי שבע על כל דבר, אני נשבע בשבועה חמורה, שזה מה שקרה לי לפני 2.5 בערך, שנתקע לי 5 פעמים, וחרה אף השם בכם, ומיד, 15 שניות אחרי זה, קיבלתי תשובה מהקדוש ברוך הוא, ביקשתי לו, איפה שיפתח בישעיה, זה מה שאתה רוצה להגיד, וזה מה שהשם הראה לי. בזף אף השם, וחרה אף השם על הגויים.
ניפגש בגאולה בקרוב, עם ישראל, תהיו שמחים, לא לפחד מגוג ומגוג, לעשות את התשובה, גוג ומגוג זה נקמה בגויים, זה תלמדו קצת נביאים, הכל כתוב ביחזקאל, גוג ומגוג זה לא מלחמה עלינו, זה מלחמה על הגויים, זה נקמה בגויים, זה כתוב בכל הנביאים, בישעיה, ביחזקאל, בהכל. זה לא מלחמה על עם ישראל. עם ישראל כולו ינצל, עם ישראל כולו יגאל. אבל, ועמך כולם צדיקים, וכולם יהיה חלק לעולם הבא. אבל השאלה, איך בן אדם מגיע לגאולה, איך הוא יקבל את המשיח, האם הוא יקבל את המשיח בבושה? השאלה איזה חלק יהיה לו בעולם הבא. אחרי שהמשיח אבל לא יהיה בחירה. תנצלו את הזמן, שבוע, ממש, שבועיים שלוש, אולי כבר בניסן זה אנחנו נגלים, חודש, תנצלו את הזמן הזה שנשאר ותבואו מוכנים לקבלת פני המשיח ולקנות לכם לנפש הנצחית חלק לעולם הבא, שזה הנפש הנצחית, שזה תחיל בעוד 200 שנה, זה עוד עניין מפני עצמו, שתקנו לכם חלק לעולם הבא גדול. אין עוד הזדמנויות, אחרי שהמשיח מגיע כבר לא יהיה בחירה. כמו שכתוב ביחזקאל, השם ייתן רוח הקודש לכולם, כבר לא יהיה בחירה. עכשיו זה הבחירה איך לבוא מוכנים למשיח, ואיך לבוא לעולם הבא, איזה חלק לבנות. אז אנחנו נפגש בגאולה בשמחה, תהיו שמחים, תהיו רגועים, אין מה לפחד, זה רק צריך פשוט חודש אדר להיות שמחים. להיות שמחים עכשיו שהקדוש ברוך הוא הולך עכשיו לעשות נקמה בגויים, בגויים שעשו צר לעם ישראל, ו... כמו שכתוב, בישעיה פרק למד, פסוק A, כי ציפורים עפות כן יגן השם צבקות על ירושלים. על עם ישראל הקדוש ברוך הוא יגן, אף אחד לא יפגע. וכולם יגאלו, ועמך כולם צדיקים. ישעיה פרק נ"ט. לא להתבעל ממלחמה, זה לא מלחמה עלינו, זה מלחמה בשביל הגויים. אנחנו ננצל. העניין הוא פה, איך נקבל את המשיח. בבושה, ערומים ממצוות, או לבושים, כמו שהגויים מבינה אומר. לבושים, מגיעים שהמשיח יעריץ אותנו, איזה חלק יהיה לנו לעולם הבא. להיות שמחים, להיות בשמחה, המשיח פה, ניפגש בגאולה בעזרת השם בקרוב, אשריכם ישראל. כל טוב, שיהיה בהצלחה, ושבוע טוב, ובשורות טובות, וחודש אדר שמח, ויש הרבה במה לשמוח. זהו, כל הסימנים לגאולה כבר פה. סיפרתי כבר פעם שכשהייתי ילד ועמדתי ליד אבא שלי זכר צדיק לברכה בבית כנסת, ואצלנו בבית כנסת אם רצו לכבד מישהו אז היו משיבים אותו ליד אבא שלי, זה היה הכבוד בבית כנסת. היה איזה אדם אחד, אני לא זוכר מי זה בגלל שהייתי ילד קטן, אבל הושיבו אותו ליד אבא שלי, ואז הוא סיפר סיפור לאבא שלי, ונכנס לי הסיפור הזה בראש כל השנים. הוא אמר ככה, שהוא היה אצל אדמור אחד קדוש שקראו לו הינוקה, הינוקה מסתורי, והרב הזה, האדמור הזה, אמר לאנשים, אתם יודעים מה יהיה לפני שמשיח יבוא? שתי תרנגולים מתקוטטו ויבוא תרנגולת שלישית ותיתן לשני מכה. כך הוא אמר, אבל עם ישראל בזכות האמונה בשם אלוקי ישראל, הם ינצלו. אז שאלו את האדמו"ר, מה הוא מדבר? מי הם התרנגולים? על מה הכוונה? תשמעו מה אמר. אמר, שתי התרנגולים זה רוסיה ואמריקה. מי זה התרנגולת השלישית שתבוא תיתן לשניהם? הוא אמר, סין. סין, כאן הוא אמר, אתה מבין, זה סיפור שהולך אחורה, בערך, משהו שמעו את זה מהאדמור, בערך 170 שנה. אז הסינים היו כמו גן ילדים מול אני יודע מה, עוצמה. אמר אז, מי הוא השלישי שייתן לתאם? סין. מי חלם שסין? הנה רואים איך שמילה של צדיק מתקרב בין עכשיו המתח בין אמריקה לרוסיה, והסינים ככה יושבים בשקט, השם ירחם מה שהם מתכוננים. על כל פנים אנחנו ממש נמצאים בימות המשיח, וצריך הרבה תפילה להישאר בחיים ולראות את כל מה שציפו כל השנים.
אז איך נתקיים? על ידי אמונה, כך הוא אמר. וזה שנאמין בקדוש ברוך הוא ונקיים את התורה והמצוות, זה החיסון שלנו להישאר בחיים ולראות שהקדוש ברוך הוא יגלה והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שלום לכולם. בימים האחרונים מדברים על מלחמת רוסיה ואוקראינה. זה תופס תאוצה הדבר הזה. וכל הרשתות והמדיות מדברות על כך שצדיקים התנבאו שכאשר רוסיה תפלוש לאוקראינה, אז כבר יש להתכונן לביאת המשיח. מפורסם מאוד, יש שיחות על זה בכל מקום. ואם רוסיה תמשיך ותתקדם לכיוון טורקיה ותעבור את מיצרי בוספורוס, אז כבר המשיח ממש בפתח. אומר הגאון מווינה, ביום שתשמעו שרוסיה מעמידה צבא גדול להילחם נגד אוקראינה, הוא לא קרא לה אוקראינה, הוא קרא לה אוקרין, משהו כזה, הוא אמר הגאון מווינה, ביום שתראו את זה, אל תורידו את הבגדים של שבת. הבנתם? ביום שתשמעו באחרית הימים שרוסיה תקום ותשים מאות אלפים של חיילים נגד אוקראינה, אל תורידו את הבגדי שבת. למה? כי בשביעי יבוא משיח. ובשביעי, כן, זה שיבוא משיח יהיה הכל בחינת שבת. אז אל תוריד את הבגדי שבת. כי זה אוטוטו. פורים, פורים. זה נהפוך. מוריי ורבותיי, הקדוש ברוך הוא הולך לנקות. ואני מדבר עם זה, ואני אומר לכם, אין הרבה זמן. אני לא אומר זמן, כי אני לא יודע זמן. ואף אחד לא יודע זמן. אבל אני יודע שזה קרוב, וקרוב מאוד. מי שיש לו תכנונים של העולם הצעצוע הזה, תוציא את כל התכנונים שלך, ותתחיל להלביש את הבגדי שבת, ותתחיל לקדש את עצמך, כמו שבשבת לא מעשנים סיגריות, כמו שבשבת לא מדליקים חשמל, כמו שבשבת עושים רק דברים קדושים, כך כל יום ויום תתחיל לקדש את עצמך. חודש הבא, תקשיבו מה אני אומר לכם, חודש הבא, עד הרבה, יתחיל העולם, אתם תראו בדיוק מה קורה. ונקווה בעזרת השם שהפסח הזה, אנחנו יוצאים מהמצרים. אנחנו יוצאים מהמצרים. אנחנו צריכים עכשיו לחזור בתשובה. עכשיו, אין לנו הרבה זמן, לתקן את מעשינו. רצון, שיהיה לנו רצון להתקרב לאבינו שבשמיים. הקדוש ברוך הוא מחכה, תדעו לכם. Hi, hi, when I am, Daddy.
איך רוצה לבוא להופיע עם כתר מלא ביהלומים, כתר בלי יהלומים זה איננו כתר. ראי קרב אדיר פרסנטסה קון קורונה ג'נה דיאמנטס, קורונה סין דיאמנטס נו אס קורונה. כל יהודי הוא יהלום בכתר של המלך, כי אנחנו בנים, אנחנו בנים, בנים של מלך, מלך מלכי המלכים. קרבח הוא דיר, אס דיאמנטר, הקורונה דרה, פורקה סומוס איכוס, סומוס איכוס, איכוס נל רי, רי דלוס רי ג'ס. המלך רוצה את הכתר שלו עם יהלומים מלוטשים וזוהרים, וכל מה שאנחנו עכשיו עוברים זה רק ליטוש יהלומים. אז בואו נעזור למלך ללטש את היהלומים, נעשה תשובה וכל המצוות ונהיה מלוטשים. ראי קרב, סו קורונה, קון דיאמנטס, טיידס אי בריאנטס, איתו דורו כפסמוס ההורה, סולה ונטן, טיידו דיאמנטס. אנטונסס ומוס איוטר לרי, הדיאמוס דיאמנטס, ומוס עשר תשובה איתו דסלס מצבוס, אינוס ומוס עשר פולידוס. אז לא לדאוג, לא לפחוד, קצת כואב, קצת קשה, קצת לבד, אבל בסוף נקבל את המלך עם פתרו עם כל היהלומים. גאולה, מלוכה, רק שמחה, מלחמה, כל הטוב והברכה, והנה Entonces no preocuparse, no temer, poquito duele, poquito difícil, poquito soledad, pero al final vamos a recibir ahí con su corona, con todos los diamantes, redención, reinado, nada más alegría, consuelo, todo lo bueno y la bendición. Equal with a whole diamond, this is not a crown. Each Jew is a diamond in the crown of the king, for we are sons, we are sons, sons of a king, the king of the kings. The king wants his crown with diamond polished and green leather. And all what we wear now are during, this is only polished and diamond. So come we will seal the king to polish the diamonds. We will the jewel and all the mitzvahs, and we will become polished. So don't worry, don't be afraid. Little faith, little hardship, little loneliness, but in the hand we will welcome the king with his crown, with all the diamonds, redemption, kingdom, only happiness, consolation, all the good and the blessing, and behold Mashiach is coming, Mashiach is coming, yeah, Mashiach is coming, let's go! As long as you don't, לא לבחור, קצת כואב, קצת כואב.
להיות לבד, אבל בסוף נקבל את המלך עם כתרו עם כל העלומים. גאולה, מלוכה, רק שמחה, נחמה, כל הטוב והברכה. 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 והנה, הנה, הנה, משיח בא, משיח בא, אלה, אלה.